בוקר טוב. אוקיי, אנחנו נמצאים בעמוד קצת. בעמוד קצת דגבי. אנחנו בזקנה. אנחנו עדיין ברוך השם בזקנה. וכן ראוי לחלוק כבוד לזקנים, ליטול מהם עצה כל דבר. וכבר אמרו רבותינו זיכרונם לברכה, אם יאמרו לך זקנים לסתור ונערים לבנות, שמע לזקנים, שסתירת זקנים בניין ובניין נערים סתירה. says, יש גמרא מסכת מגילה. כדאי ספר מלכים או ספר מלכים ירד, תזכיר המצוות. היה מעשה, היה מעשה עם הבן של שלמה המלך, קראו לו רחמעם. אוקיי, רחמעם, אחרי ששלמה המלך נפטר. So, מה כתוב? באו רחמעם. כמה ילדים הוא יש לו? היה לו 1,000 נשים, כמה ילדים? זה לא כמו שלכל אחד לא ילד. לא, אז כמה ילדים? יודעים כמה ילדים? אתה יכול לקרוא בספר דברי הימים, תראה, זה לא אומר את המספר השלם, אני לא חושב שזה מספר השלם. זה גם לא אומר that every wife had a child. על כל פנים, it says, כתוב בספר מלכים, שרחמעם became the king, וישלחו ויקראו, ויבוא רחמעם בכל קהל ישראל, וידברו את רחמעם לאמור. עם ישראל, the people spoke to רחמעם, saying, אביך הקשה את עולנו. Your father, Shlomo, he took a lot of taxes from us. ואתה הקן נעמוד אביך הקשה. Please lower the taxes. You know, Shlomo took a lot of taxes. We ask you, since you are the king now, please lower the taxes. Was it עלילת שווא או? לא. הלאה. עכשיו, ויאמר עליהם, לכו עוד שלושה ימים ושובו אליי. Go, come to me back in 3 days, and we'll talk. וילכו העם. The people left. אוקיי? אומר הנביא, ויבעץ המלך רחמעם את הזקנים. רחמעם went to the זקנים, to the older people, אשר היו עומדים את פני שלמה אביו בהיותו חי. They served his father Shlomo. So they saw, they experienced, מה זה חוכמה, מה זה מלך, how to lead people. So הוא שאל אותם, איך אתם נועצים להשיב ועתם הדבר הזה? So he asked the זקנים, what should I do? ודברו אליו לאמור, they told him, אם היום תהיה עבד לעם הזה ועבדתם, והיו לך עבדים כל הימים. He tells them, אמרו לו, they told him, if you're going to be their slave, and you're gonna reply to them, ודיברת עליהם דברים טובים, בסוף, they'll be your slaves. והיו לך עבדים כל הימים, יהיו עבדים שלך. העם היו עבדים. כן. Meaning, their advice was, lower the taxes. תבוא לקראתם. Show them that you care about them. Fine. ויעזוב את עצת הזקנים אשר יעצוהו. He left, he dropped their advice. ויבעץ את הילדים אשר גדלו איתו. He asked his
buddies, his friends that they grew up with him. שמעתם מה כתוב? הוא הלך את העצם הילדים. עכשיו, מה כתוב? ויאמר עליהם, מה אתם נועצים? What's your opinion? אמרו לו, אביך הכביד, אומר ככה, אבי העמיס עליכם עול כבד, ואני אוסיף על עולכם. If my father put 10 pounds on you, I'll put 20 pounds on you back. אבי ייסר אתכם בשוטים, ואני אייסר אתכם בעקרבים. וואי, וואי, וואי. אני הגעתי אבא שלי שלמה, אתן לכם עבודה קשה, אני אתן לכם עבודה דבל קשה. So, watch this. אז זה כלים מה אמרו? lower בילוס. תן להם to experience an easygoing king. And with the time, אתה תראה, יעברו אותך. זה היה זקנים. הצעירים אמרו לו, חביבי, if you're not going to show control in the beginning, they're going to wipe you. Put your foot down, step on them כמו שצריך. תן להם את זה, that's the only way that you'll be able to run a country. All right. ויבוא ירבעם בכל העם, אל רחבעם באמא של אשתי, כאשר דיבר המלך. They came to him after 3 days. ויען המלך את העם קשה. He spoke very harsh to the people. ויעזוב את עצת הזקנים. He dropped the זקנים, the older people's advice. Okay? ודיבר איתם כמו הצעירים. He spoke to them like the young friends that spoke to him. ולא שמע המלך אל העם. מה קרה? He didn't listen to the people. Meaning he's not going to lower the taxes. Rather, he's going to raise the price now. והיה כל ישראל, כי לא שמע המלך עליהם. When Am Israel saw that he's not listening to them, אמרו, מה לנו חלק בדוד, ולא נחלה בבן ישי. We got nothing what to do with this, משפחת דוד. איש לאוהליך ישראל. עם ישראל, each one should go to his own house. מה כתוב? וישלח המלך אל רחבעם, he had to show his power. He sent את אדורם על המס. He sent Mr. Adoram, he was in charge to collect the taxes. וירגמו כל ישראל בו אבן. They stoned him. הרגו אותו. והמלך רחבעם מתאמץ לעלות למרכבה, לאנוס ירושלים. He ran to ירושלים. So, רחבעם Yeroboam came back from Mitzrayim. ומה קרה? רחבעם came to ירושלים, he gathered all Bet Yehuda and Benjamin. Gathered 180,000 soldiers. He's going to fight Israel. Why? להשיב את המלוכה לרחבעם בן שלמה. People rebelled against Rehoboam. In a way, he lost his kingdom. What do we have with this king? So they dropped him. Maasa, Halach, he gathered 180,000 soldiers from Yehuda and Benjamin. ואז הלך למלחמה. He goes now to Am Israel למלחמה. To bring back the people under his leadership.
מה קורה? אומר הנביא, רחבעם, Shlomo's son, he gathers the troops, יוצאים מירושלים לכיוון יהודה ושומרון, אנחנו הולכים לכיוון the people that rebelled against רחבעם. ויהי דבר האלוהים אל שמעיה איש האלוהים לאמור. What happened? Hashem sent a Navi by the name of Shemaiah. And Hashem says to the Navi, Emor el Rehavam ben Shlomo. Tell Rehavam, כה אמר Hashem, לא תעלו ולא תלחמו עם אחיכם בני ישראל. Tell Rehavam, make a U-turn, back to Yerushalayim. Don't fight עם ישראל, כי מאיתי הדבר הזה. אני אעשיתי לך את זה. In any event, מה כתוב פה, רחבעם lost at all 10 השבטים. No, he didn't listen. You feel what? He doesn't listen to Navi. He didn't listen. He didn't listen to whom? To the Zekenim in the beginning. In the beginning, yeah. But now So now he lost 10 השבטים. He lost 10 of the Shevatim. How much he left with? 2. He had 12. He left with 2. And Yerovam ben Nevat, he had all the 10. אומרת הגמרא במסכת מגילה, תשמעו מה הגמרא אומרת. אומרת הגמרא במסכת מגילה, תשמעו מה כתוב, לסם מה כתוב. ל"א עמוד ב', ממש בסוף. תניא רבי שמעון בן אלעזר. Rabbi Shimon ben Elazar says, Im yamru lecha zekenim, if older people tell you, you hear it done? Setor, break. It doesn't make sense. V'yeladim, the young chaver, alo, ella, let's build. Again, let's get things straight. אז זקנו אחד שמע, נהרוס. Don't do that. נהרוס את זה. And the young, no, מה פתאום, let's build. Now, it doesn't make, not to you, it doesn't make sense. We want to continue, we want to build, we're going to do. No, אז זקנו לך, אל תעשה. Leave it, drop. And the young, מה פתאום, let's do it, fire. אומרת הגמרא, סתור ואל תבנה. Destroy and don't build. Why? שסתירת זקנים בניין. אם זקן אומר לך, תשבור, it means תבנה. ובניין של צעיר, it means סתירה. זה כוונה זקנים שיש להם חוכמה, וצעירים שלא אין להם experience. אבל זקנים ברוך השם, שיש להם עצה, וצעירים, שיש להם הדרכה, they're good. So Baruch Hashem, all the tzeirim over here are good, Baruch Hashem. All right, so in any event, Omer Harav Pele Yoetz, Adam should always respect את הזקנים and ask their opinion. שאל מהם עצה. יש פה סידור? אז כן, מצוות מיץ'. אז יש משנה רבות. I see. You're good. מה כתוב? The Mishnah talks about the ages. And then watch this.
בין 5 למקרא. By 5 years old, you should start already learning חומש. בין 10 למשנה. 10, משניות. 13 למצוות. כל מצווה, you already have to know the מצוות. 15, 15, תלמוד גמרא. 18, חופה, גם מעביד. 20, טוני רודף. He goes after money. 30, that's where your power, 30 לכוח. אוקיי? הכוח לא, 30 זה הפיק של הבן אדם. זה 40. בין 30 לכוח. 30 עד 40. תניס. אחר כך, הסטק מרקט מתחיל לרדת. אין מה לעשות רפי, let's continue. בין 40 לבינה, 40, wisdom. It's like a download. Must. It's like an instant download. After 40 years old, you went through things in life. אתה מתחיל המוח, כבר התבשל, is cooked. So יש לו בינה, he understands things different. You had experience some of them. You went through stuff. בין 50 לעצה. Once you get to the age 50, you can go ahead and ask advice from people at the age of 50 and up. Give advice. Or 50. Give advice. Give advice. You could go ask people at the age of 50 for advice. for advice. Okay. 50 עצה. הוא כבר התחתן, חיתן, וכבר עבר הרבה צרות. So he already know. זה משהו אחר. זה מכיוון שזה תורה. אסור לך פה life. על החיים. תלמידי החיים הם משהו אחר לגמרי. This is not talking about מישהו גם תלמיד חכם צריך לדעת. אם תלמיד חכם, אם הוא עצמו לא עשה שימוש תלמידי חכמים, stay away from him. the Mishnah פה באבות is talking about what? General speaking about people, Regular person. regular All people. in the system. Yeah. יש לך אנשים בגיל 80, יש לו שכל של ילד בגיל 10, אנחנו רואים את זה. הגמרא אומרת, הגמרא אומרת, זה קנה עם הארץ, old people, עמי הארצות, as they get older, they become silly, ועושים שטויות. And their mind, דעתם מתאפשת עליהם, עושים שטויות. being babies, רבים עם האישה, כל דבר מפריע להם, נודניקים כאלו, אין כלום איתם, מה פחיר? אבל התלמידי חכמים, ככל שהם מזדקנים, דעתם מתוספת עליהם. And the Gemara says, it's like wine. The wine, כמה שהוא יותר ישן, it's better. ככה, תלמידי חכמים, הדעה שלהם, זה משהו אחר, זה תורה. Once you have Torah in you, so you look at things different. אתם מבינים אותי? מה אחרי 50, 60? אני אגיד לך את המשנה, יש לך זמן ברוך השם, anyway, אתה עסוק במצוות כל היום. אז תסתכל בפרק משנה כ"א, זה ייתן לך דבר טוב. ממשיכים הלאה. So we learn from here, לקחת עצה מהזקנים, even if sometimes it looks bad, the bad is good. Sometimes good could be bad. The best example is רחמם. הבנתם? טוב, נמשיך. היה פעם, היה סיפור, אמר עליו השלום. A boy was going on a date with a girl. And his parents didn't like her. Why? They see she's controlling. It's okay. It happens. And it's not only that she controls, but the kid
is in love with her. Yani, it's a lost case. The parents, they tried to break. Not only he doesn't listen to the parents much, he gets closer to her more and more and more, and he drops his parents. Now, what it does, if you fight with him, he goes to her. Now, he doesn't have, by him going to her, you're just digging a bigger of a hole to bury yourself alive. מה לעשות? הוא לא רואה. תשמעו סיפור. אני הייתי שם בסיפור הזה. הרב עליו השלום אמר להורים, you rather, listen to this, have them get married, let them get divorced, than to break now. שלא יהיה לו טראומה? לא, הוא לא יעזור. זה נקרא אהבה נכזבת. טראומה. לא He's gonna hate his טראומה. parents. זה נקרא, הוא יקבל משבר נפשי. If you're gonna take him, זה לא טראומה, או לא? משהו אחר. depression? משבר נפשי. זה טראומה. Rabbi, what are you doing to kiss the goya? Hold on, שנייה. ייכנס למשבר נפשי. If that happens, you lost him for the rest of his life. יום אחד, הראה לי, הרב עליו השלום, a bench של bus stop. bus stop. יש לך benches, right? כן, כן. ברחוב רבי עקיבא בבני ברק. שמה בן אדם שלמד בפונוביץ'. he was dealing with a girl, and the parents הפרידו ביניהם בכוח. הוא נכנס למשבר. He never got married, and he ended up sleeping on benches ברחובות. עכשיו, the parents, young, no, are you crazy? We're going to spend the whole money on wedding. If we know that he's going to get divorced in 3 months after, we want to spend money. מה פתאום? צריך, no. It can happen to a girl also. 1,000%. ואולי לילדה יותר קשה גם כן. הקיצר המייסר, הרב היה בדעה, אל תפרידו. שיתחתנו, יתגרשו, יהיה נורמלי. לא. לא. עד היום הוא לא נשוי. Even though you know 100% Well, that for him is going to be a problem. that That case- story I happened. just said They asked the rabbi. They already told them that, and they said that they did what אז they wanted. הסיפור הגיע לרב. And he told them that's what you should do, and they didn't listen. לא. סיפור שני, ואני אמרתי לכם את זה, אני כבר סיפרתי לכם, I said it right over here. זה אני ראיתי את זה בעיניים שלי. הייתי בראש העין. I came after a date. I used to stay by one of my friends in Rosh Hashanah after I did. All right, I came 1:30 in the morning, משהו כזה. I parked my car, וקיבלתי חופה, I got so scared. פתאום אני רואה איזו אישה, בגד ארוך שחור עד הרצפה, ועל הראש שלה, כמו איזה מגבת ענקית כזאת, They wear like the כמו טורין כזה, אבל מגבת, ככה, זה. בהתחלה חשבתי שזה דימן, זה שדה באמצע עבונה, פחד. I parked my car, אחד וחצי, 1:32, שקט, you don't hear anybody outside. חצי חושך גם. Walking, I got so scared. הולכת בלילה. Okay. I went to sleep. In the morning, I asked my friend where I stayed by, תגיד לי, what is this, this over here?
completely. But walk around ככה. אמר לי, תגיד, do you know Rabbi so and so? אמרתי לו, yeah, that's his daughter. מה? האבא, ראש כולל. What happened? One day, she went to the grocery where they sell the fruit and vegetables. I said, מה בחור ירקן? ירקן, the one who sells vegetables. Believe it or not, she fell in love with the guy. And she wanted him. רצתה אותו. אבא ראש כולל, are you kidding? ראש כולל ירקן, זה כמו תגיד אדם פשוט, הבן שלך מגוי, זה לא דבר כמעט. אבא היה ראש כולל, אתם חכם עצום. ירקן, the one who sells. vegetables, אתה יודע מה זה בארץ ירקנים? זה ג'ינסים, השם ישמור איך זה. אבל בשום, once he found out, no way. על גופתי המתה, יעני. It's not gonna happen. Right away, they rushed to get her married right away. קיצור, חיתנו אותה עם צברי. I don't think it lasted a year or two. They got divorced. והראש שלה כל הזמן עם ההוא. עד היום לא התחתנה. והיא אין שלוש מיינד. איבדה את השכל שלה, בלילות היא הולכת ככה בוהה. אתם מבינים מה זה? לפעמים, parents, they don't do what's right for the kids. They do what's right for them. It doesn't look nice, המשפחה, it's not our level. אתה צריך לדעת לפעמים, אם קרה, הילד לא מקשיב, you have to know, you have to know. No, So, we don't know. מה? Like in a situation where it's not, you don't check to go. It's you see they don't because they're in this. You have to know when the kids are young and you have some control and you can explain, do it. Once they right. And if you're gonna do it, הם יקללו את ההורים שלהם כל החיים. But isn't that way, even though they might be heartbroken in the beginning, then to kind of build them after? זה לא קל. לא כולם מצליחים. הרב עליו השלום, he used to tell parents, היזהר שלא במסתרים תבכה נפשה. זה המילים של הרב. He used to tell parents, be careful that she doesn't cry under the blankets. My father or my mother ruined my life. איזה בעל הביא לי המטומטם הזה, תראה מה עושה לי, חי כמו כלב, תראה מה עושה לי הבן אדם הזה. הרב היה אומר לי, תיזהרו, שלא במסתרים תבכה נפשה. היה אומר, תיזהרו. צריך לדעת, sometimes, I want to say something, but it's recorded. I don't want to say it, it's recorded. אחר כך תזכירו, אני אגיד לכם סיפור. תזכיר לי, חתנים של הרב. תראו לכם, שהדברים האלו, אלו דברים לא פשוטים. לא פשוט בכלל. שלפעמים, אז הכן אומר לך something that in your mind, it doesn't make no sense. versus the צעיר, makes a lot of sense. אומר לך, לא, זה מה שאומר פה הרב. יאמרו לך זקנים לסתור, ונערים לבנות, תשמע לזקנים. That's one. ואפילו אם לא ישר בעיניהם עצת הזקנים, לא ילבינו נערים פני זקנים, אלא ישבו בנועם שיח בדרך כבוד כראוי. Says, let's say, you have a discussion with an old person or relatives or people, don't argue with him, respect him. דבר איתו ביפה. גם אם אתה לא מסכים איתו, you have a way how to talk. Now he says also, והזקן, גם כן ישמור כבודו, ואל יביא עצמו לזיון, ולא יעשה מעשים שאינם נעים לזקנים, מקום שאין דעים. אתה זקן. לפעמים, זקן. ולזקן, he was patient. Every little thing, it gets annoyed. לפעמים, your grandchildren come over to your house.
תשמעו סיפור. אני אומר לכם דברים אמיתיים, אני מספר לכם דברים אמיתיים, אני מספר לכם. היה פעם אישה אחת, אמרה לי, I want to check, יש בדיקת DNA. אם זו בדיקת DNA, כן, כן, כן. שמים לך מתחת ללשון, swab, and there is here in America, a place, you send in mail, and they tell you, מה קורה. She felt that her mother is not her mother. ויש לה כל הזמן בלב, maybe I'm not her daughter. So היא רצה לעשות בדיקת של DNA, לקחת her mother's toothbrush או here וכדומה, to send to a lab here, I don't even know, Ohio, Texas, somewhere, in mail. And within 2 weeks, they give you an answer, what's the story with you? איך זה היה? נספר לכם סיפור. Well, summertime, I was invited to give a class in somewhere. והתחרתי שהלכתי לשם. כי אם השיעור היה שעה, אנשים שם, kept me for 3 hours עם שאלות ובעיות. So she comes to me. על חודש אב. חודש אב ואבא וזה. קיצור שזה אישו עם האמא. One of the problems that she tells me was she doesn't believe that she's her mother is, she says, there's no such a thing that you can open a fridge by my mother's house. A fridge? A what? Yeah. The food? Yeah. It's a היא לא מרשה. You get it dirty. האמא, she's overreacting that if the grandchildren comes to the house, you dare open the fridge. The way she begins, immediately her grandchildren, what is it? לא נורמלי. זה לא נורמלי. תגיד, שמעת שיש נכדה, סבתא, that does not let her grandchildren open the fridge? זה לא נורמלי. Immediately, the way she acts, כל הזמן ככה, all the years, it just made me think that maybe she's not my mother. Don't do it. It's a good thing, so she'll not be found out. She asked me, well, you know, in משניות יצפותם, מסכת טומאת הלאה. חכמים גזרו the skin of it and bones של מתים, מקבל טומאה גם כן. אומרת אמרה למה? שלא יעשה הבן מעור אביו שטיח, ומעצמות שלו לא יעשה כלים. It says what kids can do to parents. This father shot the kids. This mother drowned the kids in the bath. אמרתי לה, the way she acts, it doesn't make me think that she's not your mother. She could be your mother, but she could be something, she has some issues with herself. But that doesn't make her, you know, that doesn't make her, oh, she can't be your mother. She can be your mother. She can be 100% mother. אמא יכולה לקחת את הילדים שלה ולעשות דברים מזעזעים. מה, לא שמענו סיפורים? מלא סיפורים יש. מלא. סיפורים מזעזעים. How a mother, divorced mother, זה לא אצל היהודים בארץ, divorced mother. She fell in love with someone, but she knew because she had a kid, it's going to be an issue. She buried him. She took the body, I don't know how many, 50 miles, 80 miles away. She went to a forest. וחפרה, קברה אותו. מה זה מנטלי? של אהבה, הרגה את הילד שלה. זה היה קרה פה, זה קרה פה. מצאו את זה בניו ג'רזי, את הגופה. קרה פה. אבל אתה, המילה זו, מת משוגע, זה לא מילה נכון, זה לא נכון. לא. זה לא... זה לא נקרא בן משוגע. היא פשוט, האהבה שלה עבר עליה, רצה כל כך
באמת? יש דבר היא עמדה על מה ש... כן, יש פה. ילדים, שיגעון, יש שיגעון, אבל זה לא, אבל זה לא, יש שיגעון שאתם חושבים שזה שיגעון. She's not mentally ill, you're saying. Yeah, she's not mentally ill. She's not mentally ill? She's not mentally ill. No. She's just her crave or something. Okay. Took over her. Took over. Okay. So she can't control. You אני say גם כן חצי, זה לא can't control her desires. She would kill someone. That's what I'm saying. She would kill someone for her desires. And that's true. If she went to jail for it, that means she's not crazy. If she was crazy, they won't even put her in jail. Yeah. Yeah. She's mentally ill, they won't put her in jail. אתם יודעים, יש מחלוקת בראשונים, if demon is something real. הרמב"ם כותב אין שדים. הוא אומר שדים אלו בני אדם. ככה הרמב"ם כותב. אתה יודע, אתה לא יודע את זה. הרמב"ם קורא, כן, הרמב"ם במורה נבוכים, כותב אין כזה דבר שדים, but we think demons. גם לא היה כאילו... לא, הוא אומר שדים וכאלה אלו בני אדם. ומה ששלמה אמר. אז תשמע. אז פעם, שאלתי את הרב, how do you explain את הרמב"ם שדים אלו בני אדם? באותו יום היה סיפור, אתה שומע? באותו יום היה סיפור, יש אחד, הרב שלייזינגר, I'm giving you names, go find out. הרב שלייזינגר. הוא החתן של חבר כנסת לורנס. לכו תבדקו את זה, סיפור אמיתי. הוא היה in charge on הכשרויות. So he was together with the Rabbi Alav Shalom. One day, the day we spoke about demons וכולי, that day, הוא מספר לרב שמישהו from nowhere took a knife and went after him to stab him. After the Rabbi Yeah. לקח סכין, רדף אחריו, לדקור אותו. יהודי? Yeah. הרב לא מכיר אותו, הוא מכיר את הרב. אמר לי, ואז, he called the rabbi to tell him, you know what happened to him. אמר לי, הרב, זה נקרא שדים. זה נקרא מה שהרמב"ם כותב, שדים מתלבשים בבני אדם. You see people do crazy stuff. A mother could kill a child, a father could take children and put them in tub, and דברים שאנשים, זה כאילו איזה רוח חסד בך, and you have no control. אבל זה זמני. עכשיו כתוב שדין יהודים גם, לא? שדין יהודים. כן. אבל זה צריך זמני. כמו דיבור? זה כמו דיבור? אם אני זוכר נכון, what makes somebody can be open to something like this? אם אני זוכר נכון, חד של זרע לבטלה. מה? Okay, so what about a woman? What about a woman? Us just goes anywhere. זה נשמות שאדם מייצר אותם ואלה עוטים אותו. So it goes to the person or goes to The person. like this woman example. And for a woman, דברים אחרים, בנידה, מחשבות אנשים אחרים, כל Then it comes into the beliefs. that's what Was it makes like more ruach or makes a something? person הרב אמר לי, זה הכוונה שדין בני אדם. the That people do things, silly things, and they're no control. ואני רץ לכל החיים, but it's too late. אני מספר לך שהרב אומר, שהרב הסביר לי, כשאלתי את הרב, מה זה שהרב אומר שדים אלו בני אדם? הוא אומר לי, sometimes שאדם יש לך, היו אצלנו בתימן, ואתה עושה שטות בשנייה, וזה a pay price for the rest of your life.